אוקיי, אז התחלנו עם הדרכה של פיגמנטציה, ואני אספר קצת על עצמנו. אנחנו חברה MP Group, חברה MP Group היא חברה יבואנית של חומרים לאסתטיקה וקוסמטיקה, גם לרופאים וגם לקוסמטיקאיות, ומייצגת פה בארץ כמה חברות, ביניהם חברה סקיימדיק, זו חברה מאוד גדולה, חברה ספרדית, חברה רפואית, שאנחנו בשיתוף פעולה גם עם האקדמיה שלהם, ואנחנו יש לנו כל מיני קורסים כמו מזותרפיה, פילינגים, ניהול עסק, אבחון העור, עיסוי, ומאחורי הקלעים זה מוניקה פכטר שהיא הבעלים של החברה, שאני מנהלת החברה, ויש לנו גם את אנה אברמובסקי, גם קוסמטיקאית, גם מדריכה ומלווה קליניקות בניהול העסק, והיא המדריכה שלנו גם. ואנחנו תמיד מספרים על איך הקוסמטיקאיות שלנו, איך הקוסמטיקאיות שלנו מצליחות להצליח בעסק, להגדיל מחירות, להגדיל מחירים של הטיפולים, של המוצרים, ובכלל כאילו להתפתח, גם אלו שמתחילות וגם אלו שבאמצע הדרך. אז זה כאילו כמה דוגמאות שאנחנו תמיד נותנות בקשר לזה. והיום אנחנו, כשנדבר בפיגמנטציה, אנחנו נדבר על 5 מקרים מיוחדים, שהם הבנה, מה זה סוג פיגמנטציה בכלל, מה זה סוגי פיגמנטציה, איך אנחנו עושים אבחון בהתאמת טיפול, איזה שיטות טיפול מתקדמות יש כדי לטפל בפיגמנטציה, איזה מוצרים ופרוטוקולים גם לטיפול ביתי, ואיך אנחנו מתמודדים עם אתגרים, שזה משהו שבדרך כלל אנחנו לא רואים בהדרכות, ואנחנו נראה לנו מאוד מאוד חשוב גם להכניס את זה, כי זה משהו מאוד מאוד חשוב, ותלוי גם בזה לפעמים ההצלחה של הטיפולים. אז מוניקה, אוקיי, פה מתחילה. שלום לכולם. אז בואי נתחיל מה זה פיגמנטציה. פיגמנטציה זה הסתברות של מלנין. לא חשוב מה המקור, יכול להיות כל סוגי של מקור כמו הורמונלי, שמש. סך הכל אנחנו מדברים על הסתברות של מלנין, שנמצא בכמה שכבות של האפידרמיס. אוקיי? שאנחנו, אני רוצה, איך עובד את הדבר הזה? אני לא יודעת. מה, איך מעבירים. ליעל? אנחנו יכולים לדבר על פיגמנטציה הורמונלית, פיגמנטציה סולארי, פיגמנטציה פוסט דלקתי, פיגמנטציה גנטי, אבל בגדול כולם, לא חשוב מה המקור, אנחנו צריכים להבין שזה הסתברות של מלנין. יש איזה תהליך של מלנוגנסיס, שזה התהליך של מלנוסיטים, אוקיי? מקווה שכולם מבינים על מה שאני מדברת, שהתהליך שלו לא תקין, אז מתחילה לעשות כמו מחסנים של מלנין וכל שכבות של העור. אז עוד הפעם אני חוזרת על זה, כי לפעמים אומרים לי, אבל הטיפול הזה עובר לפיגמנטציה הורמונלי, לטיפול לפיגמנטציה סולארי, סך הכל מה שאני צריכה לדעת, שיש 2 דברים שאני צריכה לעשות. לא, זה אצל יעל. יעל, את יכולה לדעת. אוקיי, זה אנחנו דיברנו, שזה כבר אמרתי, אוקיי? שיש לנו תהליך של מלנוגנסיס. אתם יודעים שהמלנוסיט יוצא מהשכבה בסלי,
ומתחילה, אם הכל תקין, מתחילה לעלות, אוקיי? עם הקרטינוסיטים, כדי להגן על העור שלנו. ברגע שמשהו בתהליך הזה לא תקין, והוא מתחיל להיות יותר איטי, יש מישהו שמדברת יעלי, את יכולה להשתיק? אוקיי, עכשיו זה יותר טוב. שכל התהליך הזה מתחיל להיות יותר איטי, או לא חשוב מה הבעיה, יכול להיות תרופות, יכול להיות שמש, יכול להיות מחלות, יכול להיות הורמונלי, אז מתחיל להישאר מלנין בכל שכבה ושכבה, ובכל פעם המלנין מסתבר אחד עם השני עד שמגיע לכתם. ושאנחנו רואים את הכתם, אנחנו רואים רק שהגיע לאפידרמיס, אבל הכתם נמצא מההתחלה בשכבה בסלי. זאת אומרת שלפעמים אנחנו אומרים וואו, איזה יופי, עשיתי פילינג אחד והורדתי את הכתם. לא בנות, אתם הורדתם את השכבה שנשאר באפידרמיס, אבל הכתם הזה, אם אתם לא... בשכבת הקרנית, האפידרמיס, גם כן, הבזלית היא אפידרמיס. סליחה, בקרנית, נכון ננה. אם אנחנו לא מטפלים, ושם זה הסוד של הטיפול בפיגמנטציה, להגיע לכל השכבות של אפידרמיס, כדי באמת להגיד שאנחנו עשינו דספיגמנטציה, אוקיי? יעל? זאת אומרת שיש שני דברים שאנחנו צריכים לעשות בטיפול בפיגמנטציה. דבר אחד, להרוס את ההסתברות של המלנין, ודבר השני, לשלוט בתהליך של המלנוגנסיס. איך אנחנו עושים את זה? אוקיי. יש, קודם כל, אנחנו צריכים לטפל בטירוסינאסה, אוקיי? כדי שהיא תעשה את הטיפול, שתהליך ייצור המלנין יהיה מבוסת ולא באובר. יפה. ובצד השני, אנחנו צריכים להרוס את המלנין, לעשות דסקרטיניסציה, אוקיי? זה שני פעולות באותו זמן. אם אנחנו לא עושים את השני פעולות, הטיפול לא הולך. ובגלל זה אנחנו לפעמים אומרים, אנחנו לא רואים תוצאות. אבל יש עוד משהו שאתם צריכים לדעת. מה שאנחנו רואים עם העיניים, זה לא בדיוק מה קורה בפנים. כדי לראות מה קורה בפנים, אנחנו צריכים המקשור או המנורה הוד, אוקיי? האור שחור. אז אנחנו יכולים לראות כמה עמוק וכמה גדול הכתם, כי לא תמיד מה שאנחנו רואים בסטרטום קורניום זה באמת מה שאנחנו צריכים לטפל. הדבר השני שזה בטיפול פיגמנטציה יש שותפות. אין שאנחנו עושים את הטיפול ולקוחות לא לוקח דברים הביתה. והחומרים שלוקח הביתה זה חובה. בניסיון בנות, קולגות, מי שלא רוצה לקחת חומרים הביתה שתומך את הטיפול שלנו, יותר טוב לא לעשות כלום, לא להתחיל טיפול. אנחנו בטיפול במכון, ותמיד אני אומרת אותו דבר, לא חשוב איזה סוג הטיפול אנחנו עושים. כל טיפול אנחנו נותנים הוראות לתא, כדי לשנות משהו שאנחנו רוצים לעשות, אוקיי? שלקוחה הולכת הביתה, אנחנו צריכים חומרים
שממשיכים עם ההוראות האלה, שתמשיכו את הפעולה שאנחנו התחלנו במכון. בלי הטיפול תומך ביתי, בטיפול בפיגמנטציה בעיקר אין תוצאות. זה מאוד חשוב, ואני יודעת שהרבה אומרים לי, אבל אמרו לי שיש לה חומר ככה וככה, או שיש לה קרם הגנה ככה וככה. אוקיי, אתם מחליטים. מניסיון אני אומר לכם, אל תיקחו טיפולים אם אתם לא בטוחים ממה שהם משתמשים, כי יעל המיקרופון, פה שומעים יותר מדי. אז כי הבעיה שאם אני אספר לכם מה שבדרך כלל אומרים לי, אבל יש לי חומצה ילורונית, יש לי קרם הגנה שקניתי עכשיו מסופר פארם, אז אני שואלת אתכם, קרם חומצה ילורונית יכול לעשות את הפעולה שאתם רוצים? וקרם שאתם לא בטוחים על מה מבוסס, יכול להגן על האור של הכוחה שלנו כמו אנחנו רוצות, עם קרינה של אור כחול, עם קרינה של נזקי סביבתיים, אנחנו לא יודעים את זה. אז זה עניין מאוד מאוד חשוב. 50% או 30% שלנו זה בטיפול במכון, 70% זה הטיפול שהיא עושה בבית, וכל ההוראות שאנחנו עוד מעט אנחנו ניתן לכם, שהם צריכים לדעת מה לעשות ומה לא. אז זה מאוד חשוב, ועל זה אני רציתי לעשות דגש, שזה משהו שחוזר כל הזמן שאנחנו אומרים, בבקשה תמשיכו עם טיפול ביתי עם חומרים שאני נותנת, אוקיי? זה אחד מההתנהגות. אם יש קשר. בנות, אם אפשר רק שכולם ישתיקו את המיקרופונים שלהם, כי זה ממש קשה ככה להעביר את המצגת. אוקיי, פוטוטיפ לאור. אנחנו יודעים בגדול, אנחנו יכולים לטפל בכל פוטוטיפ, או פיצפטריק, עכשיו מצאתי, שמעתי שלא יודעים מה זה פוטוטיפ, אז גוון אור. גוון אור, אתם הכרתם את זה כפיצפטריק. הקטע של פוטוטיפס זה לדעת שאם האור כהה יותר, יש יותר ייצור של מלנין. אז הטיפול שלנו לא יכול להיות באותו עוצמה של טיפול באור בהיר, בגלל שאנחנו לא צריכים לגרד את האור כדי שתייצר יותר מלנין. אם מה שאנחנו רוצים זה להוריד את הפיגמנטציה, אוקיי? אבל אפשר לטפל בכל סוגי האור בלי בעיה, רק שצריך לדעת איך. כמו שצריך לדעת אני לא זוכרת את המצגת, אבל יעל, את יכולה ללכת קצת קדימה? לא. אוקיי. בואי להגיד מה לא צריכים לעשות בטיפול, ואם יש, אני לא זוכרת את המצגת, יעל, סליחה, אבל אחר כך אני אדבר על איך, כשאנחנו צריכים לטפל, כמו שאמרתי, כל השכבות של האור, 5 שכבות של האפידרמיס. בשביל זה אנחנו צריכים לדעת איך לעשות את זה, איזה חומרים להשתמש בזה, איזה חומצות מגיעים לאיזה שכבה, באיזה... זה בהמשך, כן. בהמשך? אוקיי, זה מה לא הזכרתי. אוקיי, מה אנחנו לא יכולים לעשות בטיפולי פיגמנטציה? לא עושים פעולה של חיכוך, כי הדבר הכי גרוע
בפיגמנטציה זה לשפשף את העור, אוקיי? השפשוף יכול לגרום להתפרצות נוספת של נוספת פיגמנטציה, של וזה מה שאנחנו רוצים למנוע. בדיוק. לא לעשות נזק לעור. לפעמים רואה טיפולים עם דם ואגרסיביים מדי, זה גורם שהמלנין, שזה ההגנה שלנו, תצא החוצה כדי להגן בכל הנזק הזה. אז זה דברים שלא הולך עם טיפול פיגמנטציה. לעשות מזותרפיה בלי חומר, זה לא עושים את זה. טכנולוגיה שפולטת חום, כמו ערף, מסיכות זהב או כל סוג של מסיכות מינרלים, כי המינרלים זה מה שאנחנו צריכים להוריד המינרל הוא המזון של המלנוסיט, שגורם לו לייצר יותר פיגמנט, אז אנחנו לא רוצים את זה. אוקיי. ומיטות שיסוף. אני ראיתי הרבה בנות שמטפלים בפיגמנטציה, ולקוחות נכנסים במיטה שיסוף, או שיש במכון, או שהולכים למקומות שיש מיטת שיסוף. לא הולכים ביחד. אז זה דברים שאנחנו צריכים להסביר לקוחה, שבינתיים או בכלל לא צריכים לעשות מיטה שיסוף. מה עוד? אוקיי, אז אנחנו מגיעים למה שזה אסטרטגיה של טיפולים, שזה עבודה יסודית בכל שכבות של אפידרמיס. לא שווה לנו לעבוד רק על האסטרטוקורניום, ולא לעבוד באמצע, ולא לעבוד בשכבה הבסלית. כי כמו שאמרתי לכם בהתחלה, המלנוסיט נמצא בשכבה בסלית. הוא יוצא לדרך להגן אותנו, הוא עוטף את הקרטינוסיט בכל הדרך שלו, כדי לעשות את ההגנה. ואם משהו בכל התהליך הזה, שיכול להיות חוסר לחות, יכול להיות תרופות, משהו שמשפיע על כל התהליך הזה לא תקין, המלנוסיט מתחיל להשאיר מלנין וכל השכבות, וכל פעם שהוא יוצא משאיר יותר ויותר מלנין, עד שאנחנו רואים את הכתם. זאת אומרת שכדי לטפל בפיגמנטציה, אנחנו צריכים לעבוד על כל השכבות של העור. איך אנחנו עושים את זה? אפשר לטפל בפילינג כימי. בדרך כלל הפילינג זה מה שמטפל בכל השכבות, אבל צריך לדעת איזה פילינג ואיך לעשות את השילוב. הכוונה היא פה באמת בפילינגים חכמים, שיש שם שילוב של כמה חומצות, שכל חומצה בעצם יודעת להגיע למקום אחר ולבצע פעולה אחרת בפיגמנטציה. בדיוק. אם אתם עובדים עם פילינג אחד, כמו אני שומעת, לפעמים משתמשים גליקוליק 30%. גליקוליק? לנשום. אז אנחנו, כמו שאמרתי, יש קוקטייל של פילינגים, לפחות בחברה שלנו, יש לנו את הפילינג חכמים, שיודעים להגיע לכמה שכבות של האור, ומטפלים מכל דבר עם הסוג הפילינג שיש בפילינג שלנו. אם אתם רואים אותם, יש בדרך כלל מנדליק, אסלי, פיט, יש המון פילינגים באותו המון חומצות באותו בקבוק, וזה מה שגורם שאתם רואים, אתם אומרים לי וואו, איך התבהר בטיפול אחד, כי השיטה שלנו של סקיימדיק זה מה שאנחנו אומרים, מטפל בכל שכבה של העור עם כל חומר בנפרד, אוקיי? זה דבר אחד. טכנולוגיה כמו IPL
או לייזר, הם יכולים לעבוד יותר על השכבה יותר שטחי, או על השכבה אמצעי, זה תלוי מה אתם עושים. התרפיה פוטו-ביודינמית, ואני רוצה לעשות פה דגש. תרפיה פוטו-ביודינמית, אוקיי? לא פוטותרפיה. זה שני דברים אחרים. המנורלת, הפוטותרפיה, לא יכול לטפל בפיגמנטציה. התרפיה פוטו-ביודינמית, איפה אנחנו משתמשים בכמה חומרי גלם, חומרי גלם, שיודעים לעשות את העבודה וכל שכבה ושכבה, זה משהו אחר. אבל פוטותרפיה לבד, בלי החומר פוטו-ביודינמי, אני לא ראיתי תוצאות, ויש לי 30 שנה בתחום, אוקיי? מסיכה טיפולי, מסיכה איפה יש חומר שבאמת חומצות, אנטי-אוקסידנטים, לחות, כל מה שצריך כדי לטפל גם כן, וטיפולי ביתי. כמו שאמרתי קודם ועשיתי דגש, בלי טיפול ביתי אנחנו לא נצליח. יש פה דוגמה של טיפול עם פילינג. למה לא שומעים? רגע, מי כתבה שלא שומעים? יעל, שומעים אותנו? אני שומעת אתכם. אני גם שומעת. אוקיי, תודה. אוקיי, יש לכם פה דוגמה שלי, איפה עשיתי, אתם יודעים, אני עובדת עם סקאי מדיק המון שנים, זה טיפול עם ערכה של דארק ספוט, עשית את הפילינג דארק ספוט, את התרפיה הפוטו-ביודינמית, אחר כך הוספתי לה מזותרפיה עם ווייט, מסוקס ווייט, כדי לתת קצת פוש על טיפול, ואת המסיכה הטיפולי שלנו שזה הדארקפוט. זה הטיפול שאני עשיתי, ואתם רואים את ההבדל משמעותי. אני תמיד אומרת פיגמנטציה זה עבודה, ועבודה שלוקח המון זמן. אין ניסים ונפלאות, צריך להמשיך, צריך לשמר את המצב, ותמיד לקוחה צריך את המדכא מלנין, וגם כן צריך את הקרם הבהרה, שבאמת בהתחלה משתמשים כל יום, ועם הזמן יכולים להוריד את התדירות, אבל זה משהו שהם צריכים לעשות, בעיקר אם יש איזו תרופה שהיא צריכה כל החיים, או איזו מחלה רקע, שאנחנו על זה אין לנו כל כך שליטה. אז שיהיה ברור, ואנחנו צריכים להסביר לאנשים, שזה תוכנית, וזה תוכנית בהרבה זמן. אוקיי, שיטות טיפולים. עכשיו יעל, זה התור שלך שאת... אוקיי, אז לפני שאנחנו מתחילים, מוניקה, מישהי שאלה אותי פה בוואטסאפ, לימדו אותה שמזותרפיה גורם לפיגמנטציה. אמרתי שמזותרפיה בלי חומר לא עושים. אני חושבת שגם חשוב לשים פה דגש, זה באמת רגע השילוב של החומרים ומה המטרה של המזותרפיה, וכמו שאנחנו תמיד מדברות, שאנחנו משתמשות במזותרפיה ככלי להחדיר חומרים. אז קודם כל תמיד נעשה את המזותרפיה עם הכנה של האור בבית עם מדכא מלנין, וכמובן שהחומרים שאנחנו משתמשים בהם, גם הם מכילים חומרים אנטי אוקסידנטיים ומדכאי מלנין,
שבעצם הטיפול הוא בשיטה בטוחה, אנחנו עובדים בשיטה שטחית יחסית בשביל להחדיר את החומר. כמובן שאת כל זה אנחנו מלמדות בהדרכות המורחבות שלנו. טוב. סליחה, אני רוצה להוסיף משהו. מסותרפיה בצורה אגרסיבית עם דם גורם קטמים, זה נכון, גורם פיגמנטציה חוץ מעוד דברים, אוקיי? כי אנחנו גורמים שהמלנוסיטים תצאו להגנה שלנו, אז יש כמויות של מלנין שמתחילה להיות בשטח, וזה כן, את צודקת, ומי שלמדה אותך ככה, זה נכון, אבל זה מזותרפיה מאוד אגרסיבית. אנחנו מדברים על מזותרפיה בשיטה שלנו, בלי דם, בלי אדמומיות, ועם חומר שגם יש שם מדכא מלנין, גם יש אנטי-אוקסידנט, וגם יש חומר הברה. אז ברגע שאת עושה פציעה עדינה, כן, מבוקרת. ואת נותנת לגוף חומר כדי להתמודד עם זה, את לא גורמת פיגמנטציה. אוקיי, תודה. אין בגמר. טוב, אז מוניקה הסבירה על זה שאנחנו צריכים לעבוד עם חומרים שעובדים על כל השכבות כדי לטפל בכל המלנין שמצטברת בשכבות השונות של העור. בשביל זה יש לנו כמה חומרים. יש לנו, אנחנו מתחילים כל טיפול עם פילינג. הכנת העור זה שלב מאוד מאוד חשוב בכל טיפול, בפרט במזותרפיה. אז אנחנו מתחילים עם פילינג שנקרא פילינג דארק ספוט. במקרה של פיגמנטציה, של מלזמה, של עור לא יחיד, הפילינג הזה יש לו כמה סוגים של חומצות, סליצילית, קוג'ית, מנדליק, באזלייט, כל אחד יש לו את המטרה שלו כמדכא מלנין, כמדכא פעולה של הטירוזינאז, כמעביר, כהפחתת דלקת, כאנטי-בקטריאלי, אנטי-דלקתי. ויש לנו גם את התמיסה פוטודינמי, שזה הסקינוקס דארק ספוט. הסקינוקס דארק ספוט גם עובד בכמה שכבות שונות של העור, בכל שכבה של העור, בגלל שיש לו חומר שנקרא 5-אלר, שהוא חומר שמוליך את כל החומרים, את כל הקוקטייל הזה לעומק העור. בתהליך של הכניסה, של ההחדרה של החומר, אז כל החומרים האלו עובדים בשכבות. ואז אנחנו שמים את המכשיר פוטותרפיה על אור ירוק, ושמים אחרי המכשיר, שמים את המסכה. יעל, למי שאין אור ירוק, סליחה שאני קוטעת אותך בפוטו, זה אור אדום וצהוב? למי שאין? כן. אז אם יש אופציה לשלב צבעים? כן, יש אופציה לשלב. אוקיי, אז אפשר לשלב את האדום. כן. עם כחול, נכון מוניקה? נכון, סליחה, כן, כן, כחול, כחול. עם כחול. איזה צבעים יש לך? אדום, צהוב וכחול. אז את עושה צהוב ואדום. באדום, בדיוק. אז צהוב ואדום, לא, כמו שבהתחלה אמרתי, צהוב. כן, צהוב נכון. ואדום. מה שאני רוצה להסביר לך גם כן, שבאדום יש לך גם צהוב וגם ירוק. אוקיי, טוב לדעת. יופי. תודה וסליחה. לא, לא, בסדר גמור, אינו. אז ככה, אז עשינו את הפילינג, מרחנו את התמיסה פוטודינמי, שזה נקרא פוטודינמי, כי הוא עושה פעולה ביוכימי בתוך העור, ואז שמנו את המכשיר פוטותרפיה. אחרי שסיימנו עם המכשיר פוטותרפיה, אנחנו מורחים מסכה טיפולית, שנקראת סקינוקס דארק ספוט, שיש לו 12 חומצות הברה שונות, ביניהם הזלייט, פיטית, אלבוטין, אלבטין, חומצת הנקסנית. החומצת הנקסנית יש לנו
הוא התחליף, הוא החומר החדשני ביותר, והוא מחליף את ההידרוקינון, כי אין לו את התופעות לוואי ויש לו אותה פעולה, אפילו פעולה עוד יותר טובה מההידרוקינון, בלי התופעות לוואי, בלי הנזק שההידרוקינון עושה. ו... והטיפול הזה של הפוטותרפיה אפשר לשלב עם מזותרפיה. אז סליחה, לפני שאנחנו עוברים למזותרפיה, יש גם מה שנקרא פיגמנטציה דלקתית, או פוסט-טראומטי יותר טוב להגיד. אז במקרה של פיגמנטציה פוסט-טראומטי אנחנו יכולים גם להשתמש בערכה של רדנס, סקינוק רדנס. זאת ערכה כעיקרון מטפל בכל סוג של דלקת וכל סוג של דרמטיטיס, הוא מרגיע, הוא עושה דיטוקס, הוא מוציא את הפסולת. אז כשיש לנו פיגמנטציה פוסט-טראומטי, אנחנו צריכים להרגיע, אנחנו צריכים לפנות את הדברים הלא טובים מהגוף, ולפעמים אנחנו בהתחלת של הטיפול בפיגמנטציה, אנחנו בוחרים קודם כל לטפל בסקינוקס רדנס, ואז לעבור לסקינוקס דארק ספוט, ברגע שהאור רגוע יותר, האור עבר שיקום מהטראומה שקיבל ובגלל זה יש את הכתם, אז אנחנו עוברים לדארק ספוט שדיברנו מקודם. אז פה זה נכנס הפוסט אחרי אקנה, פוסט אקנה, ממש כאילו כבר כשאין אקנה ונשארים רק האדומים שאפשר לעשות קודם כל. אנחנו יכולים להשתמש בה, כן, כתמים של אחרי האקנה. מצוין, כן. בסדר. אנחנו יכולים גם לשלב ביניהם, אנחנו יכולים לשלב גם את הפילינג של הרדנס עם הפילינג של הדארק ספוט. זה מאוד דינמי. באותו טיפול אפשר לשלב את שני הפילינגים? כן, כן, זה באותו טיפול אפשר גם לשלב את זה. זה מאוד דינמי, אנחנו צריכים להיות כאילו ערניים, לראות מה קורה, מה האור של הלקוח שלנו צריך, כדי לבחור את החומרים. פה שואלים לפיגמנטציה מספיק רק הטיפול בפוטותרפיה או חייבים לשלב מיקרונידלינג? מוניקה, את רוצה לענות על זה? שואלים לפיגמנטציה מספיק רק טיפול פוטותרפיה או חייבים לשלב עם מיקרונידלינג? אני ממליצה לשלב, כן. אפשר לשלב פוטותרפיה עם מיקרונידלים וגם אפשר לעשות פוטותרפיה IPL ומיקרונידלים. זה תלוי המצב של האור של הכוחה ולעשות את האנמנזה הנכונה, מה הכי טוב בשבילה. וזה גם תלוי מה שיש לכם בקליניקה. אז יעל, תוכלי לתת לנו פרוטוקול למלזמה שאפשר יהיה לשלב גם את הפוטותרפיה, גם את המזותרפיה וגם את ה-IPL באותו טיפול? בטח. כן, כן. את יכולה לעשות, סליחה יעל, את יכולה לעשות באותו טיפול, את יכולה לעשות קומבינציה, לעשות שבוע פוטותרפיה, שבוע אחרי זה או שבועיים אחרי זה לעשות את ה-IPL. צריך לדעת מה, את האנמנזה זה מאוד חשובה, אוקיי? לראות מי יש לך מול, מה קורה עם האור של לקוחה ומה הכי טוב בשבילה. אני תמיד משלבת פוטותרפיה, תרפיה פוטוביודינמית עם מזותרפיה, זה משהו שאני עושה תמיד. ה-IPL לפעמים אני עושה באותו טיפול, לפעמים אני עושה IPL כל שבועיים ולא כל טיפול. אז זה תלוי מי שיש לי, מה קוראים לקוחה, אוקיי? מה המצב שלה, של האור, ואיך אני רואה שמתקדמת.
אם אתם רוצים לדעת, אני לא יודעת עוד הפעם, אני לא זוכרת טוב את המצגת, אבל אם אתם רוצים לדעת, אני תמיד עושה כבסיס בין 5 ל6 טיפולים. תכף אחרי נדבר על זה זה אני, גם. כן, כן, אני לא, כששואלים אותי כמה טיפולים, אין לי אפשרות להגיד את זה, אוקיי? עד שאנחנו לא מתחילים לעבוד, לא יכולים להגיד לקוחה שום דבר, כי אנחנו צריכים לראות את התגובה של האור, וכל אחד זה אחרת. עכשיו, אז את אומרת בסיס, כאילו, מבחינת הלקוחה, כשהיא מגיעה, אני לא עובדת בסדרות. אני מתחילה, ואני אומרת לה שאנחנו הולכים לסדרה, אבל כאילו, כמה זמן זה כאילו באמת תלוי בעור שלה, אבל בערך אנחנו כן צריכים נכון, לתת להם זמן. אוקיי, עכשיו, אני שואלת אותך, בדרך כלל, שאת עושה את השיטה שלך, שאת מזמינה את הלקוחה X לטיפולים כל שבוע, שבועיים. מהמם. כמה טיפולים לוקח לך כדי לראות, לא מדברת על תוצאות. אנחנו עושים תוכנית, נכון? אני אומרת, כן. לפחות שאני לוקחת לקוחה, אם זה פיגמנטציה או זה אקנה, שזה הבעייתיות יותר בקטע של כמה טיפולים, אני אומר, טוב, בואי לראות מה יש לי לטפל, כי לפעמים באה לקוחה שיש לה פיגמנטציה, אבל המצב של העור שלה זה חוסר לחות, אה, יש לה, אולי היא לוקחת בכלל איזה שהם כדורים שמקפיצים לה את הפיגמנטציה, וצריך להבין רגע אז קודם עם מה צריך, אז אנחנו... אני כן, תמיד אומרת להם, התוצאות שיבואו, הם יבואו רק אחרי 60-90 יום, אז לא למהר לראות תוצאות, גם אם אנחנו רואות אחרי פעם ראשונה העברה, זה ממש לא מה שאנחנו הולכות לראות מתוך האור שהיא הולך לצאת. אני תמיד נכון, אומרת את אבל זה. בואי להגיד שבא מישהו עם פיגמנטציה או אקנה, לוקח 5 טיפולים עד שאת רואה משהו כן. שאת אמרת, טוב, בהתחלה אני אטפל בנגעים דלקתיים, מהמם. בואי להגיד ככה, לוקח 5 טיפולים, כן. יפה, אז אני עושה עם פס שם, אני מסתכלת, אני אומרת, טוב, האתגר הראשון שהיה כל העניין דלקתי, הצלחתי. עכשיו בואו לראות על דברים יותר צלקות או כתמים פוסט דלקתי. את עושה תוכנית, מהמם. אותו דבר עם פיגמנטציה. אני לא מדברת על סדרה, אני לא מדברת על כמות של טיפולים, אני אומרת זה מה שאני הולכת לעשות עכשיו, על זה אני אסתכל עוד 5 טיפולים, 4 טיפולים, מה שאתם רגילים לראות, שאתם עובדים ואתם רואים קצת תוצאות. הראשונה, אנחנו עושים תוכנית עבודה, נכון? על מה אני רוצה לטפל. ואחרי זה אני יושבת עוד הפעם עם לקוחה, אני מדברת איתה ואני עושה את התמונה מול התמונה ואני אומרת, הגענו לפה, אנחנו נמשיך הלאה לטפל בזה וזה וזה וזה, ואחר כך אנחנו עוד הפעם עושים הפסקה, לראות מה קורה. ככה עובדים, אנחנו לא יכולים הבנתי. להבטיח להם תיאום ציפיות כל 2-3 טיפולים. בדיוק. בדיוק. אם זה אוקיי. מה שלוקח אותך לראות תוצאות לא פרסיאלי, איך אומרים? זמניות. זמניות, אוקיי? כן. אה, שאת אומרת, טוב, עכשיו יש כתם הזה שזה יותר אפידרמלי, אני רוצה לעבוד על זה, ואת ב3 טיפולים עשית את זה, ואת רואה את זה, אז את יושבת עם לקוחה, את אומרת, הגענו לזה, עכשיו אני הולכת לעבוד על משהו אחר, וזה כמה טיפולים ייקח, אני לא יודעת, אנחנו נתחיל. שום לקוחה שראה תוצאה, עזוב אותך. לא רק זה, גם חשוב להבין שככל זה נכון. שהפיגמנטציה יותר ותיקה, ייקח לנו יותר זמן לראות שיפור לאורך זמן ולראות את התוצאה. אז זה באמת רגע ההבנה שלנו לגבי סוגי פיגמנטציה ואיך אנחנו מטפלים בה ומה אנחנו יכולות לראות. והתאום ציפיות מול הלקוחות, שבעצם גם להגיד לה שככל אם מישהי מגיעה עם כתם שיושב שם 20 שנה, ייקח לנו זמן לראות את התוצאה האמיתית.
ולא רק זה, לפעמים אנחנו לא רואים התבהרות ממש של הכתם, אבל כן אנחנו רואים את הפירוק של המלנין, שזה גם דרך נכונה, כי אנחנו צריכים לפרק את זה. אז כשאנחנו פותחים את התמונה, ואנחנו רואים איך המלנין מתפרקת, אנחנו בדרך הנכונה, וזה גם צריך להסביר ללקוח. אוקיי? אנחנו צריכים להסביר מה זה טיפול פיגמנטציה, אנחנו לא מוחקים את הכתם. זה תהליך ביולוגי שאנחנו עושים. בצד אחד אנחנו עושים פירוק של המלנין, אבל בצד השני אני צריכה לעשות איזון בתהליך של המלנוגנסיס. מה קורה עם המלנוסיטים? מה קורה עם המלנין שמתחילה להשאיר שמה את המחסן של מלנין וכל שכבה ושכבה, ועל זה אני צריכה לטפל, ולקוחה צריך להבין את זה. וגם לשמור על זה אחר כך, כן. כי הפיגמנטציה, הדבר הראשון שיכול לקרות לה ברגע שמפסיקים טיפול, זה לצוף חזרה. וזה חלק מזה שמספיק שהיא עושה כמה ימים הפסקה בחומרים הפעילים בבית, יכול להציף לנו חלק מהפיגמנטציה. אנחנו אף פעם לא יכולים להיפטר מהפיגמנטציה הזאת לחלוטין. אז צריך תמיד להיות הכי שקופים עם הלקוחות, ואני תמיד אומרת ללקוחות שלי, טיפול בפיגמנטציה זה חתונה קתולית. זה נכון מה שאת אומרת. ועכשיו במיוחד עקב המצב, המון לקוחות שהם לקוחות כבר שנים, באמת היו הטבות, היו שיפורים, היו העברות, להעלים את הפיגמנטציה, לא העלמנו אף פעם, היא פשוט התבהרה, אז פחות הם שמים לב אליה, אבל עקב המצב את רואה המון עכשיו נשים שסבלות באמת מהמתח בפיגמנטציה כמו מלזמה במצח. נכון? כן. ושם היא יותר רגשית. נכון. כן, וכל פעם יהיה יותר קשה לנו להוציא את זה. כן, כי האור כבר מתרגל לכל החומרים החזקים שהם השתמשו לפני. נכון. לא רק זה, גם האור נהיה עמיד. עמיד. זה קטע שהוא יושב הרבה יותר עמוק, והרבה כן. יותר קשה לטיפול. כן, ואנחנו צריכות להיות שקופות עם הלקוחות ולדבר על זה. וזה גם הרבה עבודה פנימית שלהן. נכון, כן. כי הסטרס זה משפיע גם תזונה, על זה התפקוד אורך של חיים העור. שלהם. תראה, מה שאנחנו שומעים כל הזמן, לא, אבל אני בבית, למה אני צריכה קרם הגנה? וואי, זה יום יום. כן. אז צריך להסביר, צריך לעשות חינוך ללקוחות, כי זה לא עניין של שמש רק. נכון, קרינה מהכל. בדיוק. ואחד מהדברים שהכי מפריעים בגוף שלנו זה סטרס. כן. והיום הרמה של סטרס בגוף לכולם. וואו. אוקיי, אז בגלל זה אנחנו רואים, וזה נראה לי שלכולם, כי זה מה שאני מקבלת פה, כל פעם יותר מחלות בעור. אם קודם היו באים בגלל איזה קמת, היום באים בגלל רוסציה, בגלל קילוף, בגלל איזה קמטים שהתחילו להיות הרבה שהתחיל- יותר עמוקים ממה שהם היו. כן, היום זה כבר הכל הולך על הכיוון הנפשי, שזה ישפיע יותר על המחלות העתידיות בעור. כן, אז- כן, וזה ידוע. אז השילוב כן. של ההנחיות לאורך חיים שהוא קצת שונה, כמו תזונה, לאכול נכון. תזונה יותר נקייה, בלי חומרים משמרים, בלי הרבה סוכרים, אלכוהול, חשיפה לשמש בשעות מבוקרות, בשעות הבוקר או בשעות הערב, ובאמת רגע לחנך את הלקוחות מהמקום הזה, ביחד עם תיאום ציפיות וחומרים, אנחנו יכולים להגיע לתוצאות מדהימות. עכשיו לדוגמה, כמו שיעל אמרה, שאם אנחנו בתחילת התהליך אומרים ללקוחה, את צריכה להשתמש ברטינול, או במסכת הברה, או במשהו אחר, ברמה יומיומית, ובשלב של תחזוקה אפשר להוריד אותם לפעם, פעמיים בשבוע שימוש, אז זה באמת להסביר ללקוחה שזה גם תקופות בחיים ועונות של שנה, כי בחורף אנחנו יכולים קצת להרפות מהטיפול פיגמנטציה כי יש פחות חשיפה לשמש, ובקיץ יותר להדגיש את זה. אנחנו כל הזמן צריכות להסביר להם שהאור שלנו מגיב למה שקורה בחיים שלנו, לעונות השנה, לסטרס שיש לנו בחיים, וממש להנחות אותם לטפל באור בהתאם לזה. נכון, ואחד הדברים בקשר למה שאנה אמרה, א', קיץ, חורף, תרפיה פוטוביודינמי, זה טיפול שאין לו עונות. אנחנו יכולים לטפל בקמט או בפיגמנטציה גם בקיץ וגם בחורף.
זה לא אני משנה. לא זוכרת אם אמרת את זה יעלי, אבל באופן כללי, המוצרים שלנו, הערכת דארק ספוט, היא מתאימה לשימוש בטיפול בפיגמנטציה כל השנה. וזה נכון. היתרון, שאנחנו בעצם יכולים להמשיך לטפל בזה כל השנה ולשמור אה, על תוצאה טובה בעצם. התוצאה, נכון, אנחנו לא צריכים לעשות הפסקה, וזה מה שכאילו היופי גם, כי אם אנחנו מדברים שפיגמנטציה זה משהו שצריך להתמיד, אז זה טיפול שאנחנו מתמידים כל השנה. אז זה אחד. ודבר שני, החומרים של סקינוקס, של התרפיה פוטוביודינמי, לא רק מטפלים בקמת או בטירוזינז או במלנין, הוא נותן גם חמצן לתאים. ברגע שאנחנו נותנים המון המון חמצן לתאים, רמת הסטרס של התאים יורדת. ואז אם המקור לפעמים, או חלק מהמקור של הפיגמנטציה שאנחנו רואות במטופל, זה מסטרס, אז גם שם אנחנו מטפלים בזה. אוקיי? גם בערכה של הדארק ספוט וגם בערכה של הרדנס, יש לנו חומרים שמעלים את החמצן בתאים ומורידים את הסטרס התאי. אז זה קפץ לי מאחור, אם אנחנו חוזרים על הפרוטוקול טיפול, אז יש לנו את הערכה של פיגמנטציה של סקינוקס דארק ספוט, יש לו 5 מוצרים, יש לנו 4 למכון, באמת הסרום פוטוסקינוקס לא אמרתי קודם, אבל אפשר גם לטפל איתו בקהויות מתחת לעיניים, ויש לנו את הפוטוסקינוקס לסיום הטיפול כהגנה כלחות. יש לנו את הסקינוקס רדנס שאמרתי שזה יותר לפיגמנטציה פוסט-טראומטי, או לאור רגיש שיש לו גם פיגמנטציה, אנחנו גם יכולים להתחיל טיפולים עם הסקינוקס רדנס. וטיפול בבית, יש לנו את הפוטוסקינוקס שהוא גם מדכא מלנין, ואת הקרם פוטוסקינוקס 50 שזה קרם לחות, קרם פעיל עם לחות, עם אנטי-אוקסידנטים, עם פפטידים, ועם הגנה של 6 שעות רצופות, שזה מאוד מאוד חשוב, גם מפני קרינה, גם מפני קרינה של המחשבים, של המסכים, גם מפני זיהום אוויר, שזה גם מאוד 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 חשוב, ומתאים לכולם, אפילו לנשים בהיריון או מניקות. ויש לנו את הקרם פוטוסקינוקס העברה עם ארבוטין, טרנקסנית, ניקוטינמין, חומצות אלפא ורומקס אוקסידנטלי, שאפשר גם להשתמש כקרם בוקר לעברה, מותר לנו להשתמש בבוקר, וזה כמה דוגמאות של טיפול רק עם פוטותרפיה, עם תרפיה פוטוביודינמית, עם פוטותרפיה עם המוצרים. זה תוצאות באמת מדהימות. אחת לכמה הטיפולים פה? פעם בשבוע. הטיפולים כאילו אחת לפעם בשבוע. כן, זה האידיאלי. זה שהלקוח לא תמיד יכול להגיע פעם בשבוע, אפשר בכל זאת לעשות את הטיפול, זה פשוט עניין של תיאום ציפיות. אוקיי? גם פה יש לנו ממש, אנחנו יכולים לראות את השינויים בכתמים, ויש לנו גם את המזותרפיה. במזותרפיה יש לנו כמה מוצרים, סקיימדיק יש לו כמה מוצרים, יש סדרה שנקרא דיפ סרום, שזה סדרה של ביוסטימולטורים עם קוקטייל של כמה חומרים העברה, כמו טרנקסנית 5%, אלבטין, מלנוסטטין, טירוסטט, חומצה אלורונית ואנטי-אוקסידנטים. ויש לנו אמפולות שהם נקראים מסוסאוטיקל, שהן תמיסות עם חומרים אחרים, למשל המסו-אוקס ווייט, הוא על בסיס גלוטטיון, ויש לו גם קוג'יט וארבוטין ואזלייט, ויש לו גם אנטי-אוקסידנטים.
אפשר לשלב ביניהם, אפשר לעשות פעם טיפול, פעם עם מסואוקס, פעם עם דיפ סרום. יש לנו גם ויטמינים שכל עור עם פיגמנטציה צריך כדי לשקם את עצמו. יש לו יותר מ-100 סוגים של ויטמינים. ויש לנו את האקסוזומים. מי שהייתה בפגישה של הקוסמטיקאיות שלנו, אנחנו הסברנו מה זה אקסוזומים, אני אעשה את זה באופן כללי, אבל יש בשבוע הבא גם זום אך ורק על אקסוזומים ב-PDRN. אקסוזומים הם כמו שקיות שיש בתוך הגוף שלנו, עם חומר של DNA, RNA בחלבונים. הם נותנים פקודות לתאים, ועוזרים לנו לטפל וכל מה שזה פיגמנטציה, אנטי אייג'ין, בשיער, אבל אם אנחנו מתמקדים בפיגמנטציה, אז זה חומר מאוד חדשני, מאוד מתקדם, שעובד ברמה של המלנין, של הטירופינל, ואפשר לשלב עם פוטותרפיה גם. אקסוזומים, צריך לדעת שאקסוזומים זה מילה שנמצא ברפואה, כי זה משהו, זה חומר טבעי בתוך העור. יש הרבה חברות שקוראות אקסוזומים, גם לאלו שמייצרים במעבדה, זה לא אקסוזומים, כי אקסוזומים זה מילה שקשורה לגוף שלנו. האקסוזומים שלנו הם מצמח שהוא מאוד מאוד דומה לאקסוזומים של הגוף שלנו, ולא נותן התנגדות למערכת החיסונית שלנו. ויש לנו גם את ה-PDRN עם ניאצינמיד, שזה חומר גם מאוד חדשני, שגם מטפל בכל מה שזה דלקת. מוניקה קודם דיברה שחלק מהפיגמנטציה זה גם דלקת, זה מקור של דלקת. אז פה אנחנו מורידים דלקת וגם מטפלים בפיגמנטציה. מה עוד? אוקיי, אז לפני שאנחנו מדברים על תדירות, אני רוצה לעשות קצת סדר על פרוטוקול שאנחנו יכולים לעשות. אנחנו מתחילים עם פילינג, אנחנו ממשיכים עם תרפיה פוטוביודינמי, ומסיימים את הטיפול עם מזותרפיה, שזה יכול להיות מסדרה של דיפ סרום, מסדרה של מסואוקס, או מסדרה של אקסוזומים, או של PDRN. אפשר פעם ככה, פעם ככה, פעם ככה, או פשוט להתמקד עם אחד הסדרות שהכי אהובות. אבל רגע, יעל, אם עושים את העברה ויש את המסכה בסוף, אז איך אחרי המסכה? כאילו זה לפני המסכה, המזו. המזו זה לפני המסכה, ואחרי שאנחנו מסיימים את המזותרפיה, אז אנחנו שמים את המסכה של דארק ספוט. אז אנחנו שוטפים אחרי המזו או שלא? לא שוטפים שום דבר. שום הדבר דבר, היחיד ששוטפים זה הפילינג. אחר כך שום דבר את לא שוטפת. אלינור, זה מאוד חשוב שאתם... מה? אני באה רגע להסביר לאלינור על המסכה, או לכל מי שנמצא איתנו על הקו. המסכה היא בעצם שילוב של 12 חומרים פעילים לטיפול בפיגמנטציה, יש לה גם יתרונות מאוד גדולים לאנטי אייג'ינג, והיא ממשיכה לעבוד 8 שעות. אז אני לדוגמה בטיפולים אצלי בקליניקה, פשוט מסיימת עם זה טיפול ושולחת את הלקוחה עם המסכה עליה הביתה, היא שקופה, טיפה צהבבה, לא רואים אותה יותר מדי. כן, כן, אני יודעת, אני כבר עבדתי איתה, אני אומרת להם לא לשטוף את הפנים 8 שעות, פשוט שולחת אותה עם זה הביתה, ושתישאר איתה את 8 שעות. נכון. או כמה שהיא יכולה. נכון. כשאנחנו מדברים על, שאנחנו מחדירים חומרים, וכאילו בשלבים שונים של הטיפול, להשתמש אחר כך במשהו שצריכים לשטוף, זה כמו כאילו להתנגד לטיפול, אנחנו החדרנו ואחר כך שטפנו, אז צריך חומרים שלא צריכים לשטוף, עדיף, אוקיי? כן, כן, זהו, עכשיו ברור לי. תודה, יעלי.
יופי. אז ככה, תדירות טיפול של תרפיה פוטוביודינמי אפילו עם מיקרונידלים או מזותרפיה בשיטה שלנו, סדרה סליחה, של יעל, לפחות... יעל, מה? דקה. כן, אני לא יודעת אם כולם יש מכשיר תרפיה מכשיר פוטותרפיה, פוטותרפיה. או שכולם יש, לא, תרפיה פוטוביודינמית. אני לא יודעת מי משתתפת ואם יש. אז אם אנחנו עושים טיפול של פיגמנטציה, התדירות זה לפחות בהתחלה 6 טיפולים, פעם בשבוע. אנחנו יכולים לעשות טיפול פוטותרפיה, שזה מה שאנחנו ממליצים בגלל שהוא מטפל בכל השכבות של אפידרמיס, וזה בטוח כי החומרים שמרכיבים את הערכה עובדים בכל השכבות, אוקיי? אם לא, אתם יכולים לעשות פילינג, לעשות מזותרפיה כל שבוע, או לעשות פילינג ולעשות מקשור לפי ההוראות של יצרן, ואם זה לייזר בטח שיהיה כל חודש, אם זה IPL יכול להיות כל שבועיים או 3 שבועות, ולעשות מזותרפיה כל שבוע עם חומרים שנותנים לך את המענה של לדכא את המלנין, וגם לעשות, לאזן את התהליך של המלנוסיטים. זה התדירות. אבל עוד הפעם, הטיפול ביתי עם מדכא מלנין, קרם הבהרה ומקדם הגנה, לפחות. וכמו שאני תמיד אומרת, בכל מפגש, אם אתם לא בטוחות או בטוחים, אני יודעת שיש גם קוסמטיקאים כן, אם אתם לא בטוחות או בטוחים בפרוטוקול, אוקיי? אם אין לכם איזשהו משהו שאנחנו מדברים פה, אז תמיד אתם יכולים להתקשר אליי, לכולכם, יש לכם את הנייד שלי שהיום קיבלתם את הקישור לזום הזה, אתם יכולים להתקשר או לכתוב לי ולהתייעץ, להגיד לי, יעל, אין לי פוטותרפיה, איך אני עושה את הטיפול האידיאלי, עם החומרים שיש לי, עם החומרים שלכם, עם המכשור שיש לי, אנחנו פה בשבילכם. זה גם מאוד מאוד חשוב, ורוב אלו שעובדים איתנו יודעות ויודעים את זה, שאנחנו מאוד מאוד עוזרים מבחינת פרוטוקולים. אז אנחנו מדברים על סדרה של 6 טיפולים בהתחלה, פעם בשבוע, טיפול ביתי, הכולל מדכא מלנין, קרם הבהרה וקרם הגנה. טיפולים עם מכשור לפי הנחיות היצרן, כמו שמוניקה אומרת, ואני רוצה להגיד לכם שבסוף ההתנגדויות עם כל החלק הזה של הטיפול בית יהיה מאוד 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 מעניין, תחכו עד הסוף כי באמת לא תראו את זה בהדרכות אחרות. יש לנו גם חברה שנקרא MC Medical Cosmetics. MC Medical Cosmetics זה חברה גם ספרדית, גם שאנחנו מייצגים אותה פה בארץ, והיא מומחית בעיקר ושני סדרות של אמפולות, שאנחנו יכולים להחדיר עם מזותרפיה, אבל גם עם אולטרסאונד וגם עם אלקטרופורציה. וסדרה של טיפולי הבהרה חד פעמים בשנה, שתכף אנחנו נעבור על זה גם. אז אנחנו ריכזנו, יש נראה לי אם אני לא טועה איזה 20 או 25 או יותר סוגים של אמפולות. אנחנו התרכזנו היום, ריכזנו אותם פה על פיגמנטציה, שזה גלוטטיון, ויטמין C ואורגניק סיליקון. שלושתם עובדים על העברת האור, על עיכוב את הסינתזה של המלנין, על ניטרול של רדיקלים חופשיים, על ניקוי רעלים, על התחדשות האור. יש לנו גם ויטמין A שמאוד מאוד עוזר לחידוש האור כתוצאה
עוזר בפיגמנטציה. ולמי שלא עובדת עם מזותרפיה, או למי שיש לו אולטרסאונד או אלקטרופורציה, או ללקוח שלא רוצה לעבור מזותרפיה, אז האמפולות האלו הם פתרון מצוין כטיפול, אוקיי? כי אפשר גם להחדיר אותם באולטרסאונד או אלקטרופורציה. ויש לנו את המלאנו אאוט, שזה גם של MC Medical Cosmetic, זה טיפול חד פעמי בשנה, גם אפשר לעשות את זה בקיץ, גם בחורף, פה אנחנו מדברים על טיפול עם קילוף, למרות שהקילוף הוא לא קילוף אגרסיבי, אנחנו מדברים על קילוף יותר כמו יובש, כמו משהו מאוד מאוד באמת עדין. מגיע עם כל החומרים שאנחנו צריכים לקליניקה, וגם עם 2 חומרי הברה ולחות לבית. כל החומרים האלו על בסיס חומצה קוג'ית, פיטית, ארבוטין, אסקורביציטית ולקטית. הוא נותן 95% פתרון בכתמי פיגמנטציה. הממוצע תוך 20 יום יש לנו כבר תוצאות. זה משהו מאוד פשוט, זה 2 נוזלים שאנחנו צריכים למרוח על האור כדי להכין אותו, למרוח מסכת הברה, להמתין כמה דקות שהמסכה מתייצבת, והלקוח הולכת איתה הביתה, ואנחנו נותנים להם הוראות מודפסות שאתם מקבלים מאיתנו, ומתחילים את העבודה הביתה עם קרם לחות וקרם הברה לפי ההנחיות. זה התוצאות של המלאנו אאוט. אוקיי, אנחנו יכולים לראות פה אחרי שבועיים, פה גם אחרי שבועיים, זה 3 שבועות, וגם יש לו אפקט אנטי-אייג'ין, יש לו גם משפיע גם על הקמטים. וזה גם על מלאנו אאוט, אנחנו יכולים גם לראות תוצאות מדהימות. תדירות של המלאנו, כמו שאני אמרתי, פעם בשנה, צריך טיפול משקם אחרי חודש מהטיפול, והטיפול הביתי דורש לפחות בהתחלה חודשיים הראשונים את הקרם מלאנו אאוט לבית, קרם לחות ומקדם הגנה. זה הכל. וחשוב להגיד שבין הטיפולים של המלאנו אאוט, שאפשר לעשות אותו נגיד עכשיו, בעוד חודשיים, להתחיל לשלב את הטיפולים של הדארק ספוט בקליניקה. נכון, אפשר לשלב, נכון בעצם מאוד. לשפר את התוצאה. אפשר לעשות בין שנה לשנה, אם יש צורך בעוד שנה לעשות, אז אפשר גם לעשות את התרפיה פוטוביודינמי, או לטפל בשיטות אחרות. ויש לנו גם מלאנו אין, זה נקרא אינטימייט, שזה פיגמנטציה באזור אינטימי. סליחה, אני לא בטוחה שהבנתי. אפשר לעשות את הטיפול על מלנומה? על מלנומה? לא, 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 אה, לא. סליחה, אז מה אמרתם? כי פשוט הייתי עם הילד. בגלל זה הופתעתי, וזה היה ערכה נשמע לי. מלאנו אאוט. אפשר אוקיי. לעשות את זה על כל סוגי הפיגמנטציה. אוקיי. אפשר לעשות את הטיפול של הערכה של המלאנו אאוט. אחרי חודש לעשות טיפול שיקום של החדרה של לחות ואנטי-אוקסידנטים. ואחרי חודשיים אפשר להתחיל לשלב בעצם את כל שאר הטיפולים שיעל דיברה עליהם עד עכשיו, שזה הערכה של הדארק ספוט, החדרה של אמפולות. והקילוף לפחות שלו הוא בבית. לא אגרסיבי כאילו? הקילוף הוא לא לא אגרסיבי. רק כמו שמכירים בשוק היום של כל הקילופים, אנחנו לא שם, זה קילוף שיש אוקיי. לנו שליטה עליו, הוא מאוד... עניין של קילוף זה עניין של יובש. אם את לא מייבשת יותר מדי האור, אין קילוף. לא, אני מתכוונת כי מה שהיא אמרה, מי שענתה לי, אז יש טיפולים שהם ממש, את רואה קילופים מטורפים לא, במשך לא, לא, אנחנו זה השבוע, לא זה. כאילו. אנחנו לא שמה. אנחנו לא מאמינים בזה. לא מאמינים מאמינים בזה. באגרסיביות, לירון.
נכון, בעיקר זה במדינה, כן, בעיקר במדינה כמו שלנו. נכון, לא מתאים. לא בסדר, מתאים, תודה. ואנחנו רוצים שאתם תישנו בשקט, שלא יהיה לכם כאילו איזה שיחה בלילה עם הלקוחה שכואב לי, שצורף לי, או יש לי קביעה, אנחנו לא שם. החומרים שלנו הם מאוד מאוד מקצועיים, ולא אגרסיביים, לא עושים שום פעולה אגרסיבית לעור. עכשיו, רגע, יעלי, יש פה שאלה, האם האמפולות אפקטיביות גם בטיפול אחד או עדיף בסדרה? אילנית, כל דבר שאנחנו מדברים עליו, על טיפול בעור, ואנחנו רוצים להשיג תוצאה משמעותית, אנחנו תמיד מדברים על מספר טיפולים ולא בטיפול בודד. טיפול בודד זה נחמד, הוא לא ייתן לנו אבל תוצאה אמיתית. זה כמו חדר כושר או תזונה, כמו שאימון אחד לא בונה לנו שרירים. אוקיי. אז דיברנו שיש לנו גם ערכה לטיפול אינטימי, לטיפול בפיגמנטציה או כתמים באזורים אינטימיים. כשאנחנו מדברים על אזורים אינטימיים, זה באמת אזורים אינטימיים, כולל מפסעות, ישבן, מפרקים, בית צ'כי. בית צחי, ברכיים, אוקיי? זה גם ערכה למכון עם חומר לבית. אפשר לעשות את זה, זה תוצאה מאוד מאוד משמעותי באזורים האלו, שתדעו לכם שיש עלייה בביקוש מאוד מאוד גדול של טיפול כזה, והתדירות זה פעם בשבועיים בקליניקה, 4 טיפולים כדי להתחיל, ואז עושים תיאום ציפיות ולראות איפה זה עומד, וטיפול ביתי כולל קרם מלנואין באופן יומיומי. כמובן אנחנו מדריכים אתכם איך להשתמש, איך להדריך את הלקוח, מתי לעשות הצעת שיער, מתי לא, כל הדברים האלו אנחנו מסבירים לכם, אבל שתדעו שקיים. אנחנו צריכים לתת ללקוח שלנו פתרון להכל, אף פעם לא להגיד לא, ולדעת שבשוק יש את האפשרויות האלו. התמודדות עם אתגרים, מוניקה, מה אנחנו עושים? מה שאני כתבתי כמה, אולי יש לכם עוד כמה, אז תגיד לנו ואנחנו נגיד לך איך. כן, בבקשה, מוניקה תסביר על האלו. אנחנו שאלה לדעת. חשבנו, אדם רוצה אנחנו חשבנו על כמה דברים שאנחנו תמיד שומעים מכם, שאתם שואלים אותנו, או אצלנו בחדר הטיפולי, אבל אם יש לכם עוד התנגדויות, תכתבו בצ'אט ואנחנו ננסה לענות על זה גם. אני חושבת שיש עוד, הכוונה לקילופים יש לי קשים. עוד אחד. לא. מה? יש לי עוד אחד דרך אגב. זה יקר לי. אוקיי, אז תכף מוניקה, אנחנו גם נדבר על זה, אבל לא יודעת מי שאלה, התכוונתי לקילופים קשים? לא, זה לא קילופים קשים, זה לא קילופים של נחש כמו שאומרים שהכל יורד, לא, ממש ממש לא, זה פשוט קילוף כמו שיש יובש בעור, ואנחנו רואים את הקילופים הקטנים הלבנים האלו, זה המקסימום, ואם יש יותר אנחנו יודעים איך לשלוט בזה. אז מוניקה, אוקיי. כן, מה את אני לא אומרת קונה חומרים ללקוחה הביתה. שאומרת לך? אוקיי, אם מישהו בא לטיפול, טוב, קודם כל אני רוצה להסביר לכם איך אני עובדת, אוקיי? כשלקוחה באה עם פעם הראשונה, אני תמיד מקבלת אותה לייעוץ. אף פעם אני עושה טיפול באותו רגע. בייעוץ זה איפה יוצאים כל הדברים האלה. וברגע שאני מסבירה לה שבטיפול, בטיפול לפיגמנטציה היא חייבת חומרים, והיא אומרת שלא קונה חומרים הביתה, בנות, אני אומרת את האמת, אני אומרת, אז אני לא מתחילה שום דבר. כי אני יודעת שלא יהיה תוצאות, ואחר כך אני אשמה.
אז אם לא קונה חומרים הביתה, אין את השיתוף פעולה, ואני ממליצה לכם לא להתחיל, כי זה אחר כך כאב ראש. זה דבר אחד. לפעמים אומרים לי, אבל יש לי, כי אני קניתי. אז אם יש לה, אני מבקשת בפגישה ראשונה להביא כל מה שיש בבית שהיא משתמשת. לבקש כבר לפגישת ייעוץ שיביאו את כל החומרים שהן משתמשות בבית. תכף אני אגיד למה אני עושה את זה. אז קודם כל נותנת לי שני דברים. אחד, לדעת כמה היא מוכנה להשקיע בעור שלה, כי לפעמים מביאים חומר של סופר פארם, אוקיי? וחושבים שעם החומר של סופר פארם, בגלל שיש פרסום, יכולים להיעלם פיגמנטציה, או לטפל בפיגמנטציה. ולפעמים מביאים חומר שלא מתאים, שהם מאוד אגרסיביים, ושלא מתאים בחומרים שאני עושה, או בהוראות שאני נותנת, בטיפול שאני עושה במכון. אז הכל על השולחן. אני לא מקבלת לקוחה ולא ממליצה לקחת לקוחה שאומר לכם שהיא לא מוכנה להשתמש שום דבר בבית. זה לא יהיה אפקטיבי הטיפול שלכם, וזה רק כדי להיות בעתיד עם כאב ראש, ושתבקש בחזרה את הכסף. מה אנחנו עושים שאומרים לא רואה תוצאות? אוקיי, זה דיברנו קודם, זה תהליך וצריך להסביר לקוחה טוב מאוד מה אנחנו הולכים לעשות. הפיגמנטציה זה תהליך. אנחנו לא יכולים להגיד 3 טיפולים, 6 טיפולים, זה תהליך, ואנחנו עובדים, כל פעם שלקוחה באה, אנחנו עושים את האנמנזה באותו רגע. אם לא רואים תוצאות, אנחנו יודעים שאנחנו צריכים אולי ללכת קצת, להתקדם יותר מהר עם הטיפולים, אולי מקשור כמו דיברנו קודם, IPL, אולי להוסיף עוד חומר במזון, או גם כן לחזור על השאלות בייעוץ, כדורים שהיא לוקחת, אם היה משהו בזמן בין טיפול לטיפול שקרה, אנחנו צריכים להיות כל הזמן עם יד על הדופק, כדי לראות למה הטיפול לא מתקדמת. אבל מי שחושב שבשלושה טיפולים אנחנו יכולים לראות שיפור, אוקיי. זה כמו שרואים באינסטגרם, לפעמים אני רואה שאומרים וואו טיפול אחד, בטיפול אחד אם אנחנו באמת אנשים מקצועיים, אנחנו יודעים שאין טיפול אחד בפיגמנטציה. מה שהיא עשתה זה סילוק של קרטינוסיטים עם קצת הסתברות של מלנין, אז האור נראה שיותר בהיר. אבל דספיגמנטר אור זה משהו אחר. זה לא להוריד את השכבה הראשונה, זה לעבוד יותר כמו דיברנו קודם, בכמה שכבות. אז אין דבר בטיפול אחד, אוקיי? אז כל מה שאנחנו רואים, וגם יש שני שיטות. אני יכולה לרצות לעבוד מלמטה למעלה, ואני יכולה לרצות לעבוד מלמעלה למטה. אז זה תלוי. אנחנו בסקיי מדיק עובדים בכל השכבות באותו רגע, אבל יש אנשים עוד הפעם, אני לא יודעת מי שומעת אותנו, אם כולם עובדים עם החומרים שלנו. יכול להיות שאתם עובדים עם חומרים של חברות אחרות, אז החברה משתמשת ספינינג שרק מטפל או מטפל בשכבת קרנית, או הפוך, או מטפל, הפינינג מטפל בשכבת בסלי. אז זה תלוי איך אתם, את הדרך שאתם עושים כדי לראות את התוצאות. אבל אין דבר לא רואים תוצאות, ובטח אי אפשר לצפות לראות תוצאות בפיגמנטציה בשני טיפולים או בשלושה טיפולים. וכל אחד, יכול להיות שבאחד אנחנו מצליחים ב4 טיפולים,
אבל זה לא אומר שכולם יהיו ככה, כי כל בן אדם יש את התהליך שלו ואת הזמן שלו. ופה אבל בא ובגלל זה גם, מה? בא לי להוסיף פה משהו שדווקא טיפלנו עם מוניקה בלקוחה שלי ונתקלנו שם באמת בבעיה עמוקה שלא הצלחנו לפתור של פיגמנטציה, ובסופו של דבר הפניתי את הלקוחה לעשות בדיקות של מחלות אוטואימוניות, כי כנראה שזה ישב על מחלה אוטואימונית. עכשיו, זה שהייתי שקופה עם הלקוחה ואמרתי לה שאנחנו מנסים והתייעצנו, ובאמת כשהתהליך שקוף, ואנחנו גם אומרות ללקוחה שאנחנו לא תמיד יודעות מה המקור או למה זה לא זז, אבל אנחנו באות ומציגות את זה ללקוחה ושקופות וממשיכות לחקור את זה, יש גם שיתוף פעולה של הלקוחה. אבל לא להגיד אני לא יודעת, או להגיד ללקוחה לא, את סתם מדמיינת, יש תוצאות כשאין. השקיפות הזאת, התיאום ציפיות עם עצמנו, ובאמת רגע לחקור גם את הלקוחות, כי גם הן לא תמיד יודעות, שלא יודעת מה, היא שכחה להגיד לכם שהיא לוקחת איזה כדור, אבל זה הכדור שמציף לפיגמנטציה. אז באמת רגע לעשות את המחקר ולא להרים ידיים. כן, בדרך כלל הם לא עושים אסוציאציה, הם לא בדיוק. חושבים שכדור יכול לגרום להם פיגמנטציה, או שיש איזו מחלה רקע שגורמים לפיגמנטציה. הם לא חושבים שסוכר יכול לגרום לפיגמנטציה, אוקיי? לא יודעים את זה. אז אפילו קרה לי לקוחה עם גלולות שלא ידעת שהיא לוקחת גלולות ובגלל זה יש לה פיגמנטציה בשפם. לא יודעים, אז אנחנו צריכים להסביר להם, וברגע שיש הסברה טובה ואנחנו איתם כל הדרך, הם מבינים וממשיכים ומבינים כל התהליך. אנחנו צריכים לדבר עם לקוחה ולא לא לעבוד כמו רובוטים, אוקיי? סליחה. ובגלל לא זה לעבוד גם כמו חשוב רובוטים. מאוד את הטופס שאתם משתמשים, טופס ייעוץ, שיהיה כתוב את כל זה, שישאלו את כל השאלות האלו של מחלות, ובגלל זה מאוד מאוד חשוב ללמוד על מחלות שקשורות לעור, לצלם לפני ואחרי, או לצלם לפני כל טיפול ולהשוות, וגם לדעת שאתם קונים מספק חומרים, תשאלו מה הם עושים, באיזה שכבה זה עובד, אתם צריכים לדעת עם מה אתם עובדים. חברה לא שקופה באחוזים, בחומרים פעילים, ושלא לא יודעים בדיוק מה החומרים שלהם עושים, צריך זה בעיה בשבילנו, להדליק אור אדום. תראי, אני תמיד אומרת שהאור יש את השפה שלו, ומדבר מדבר עלינו, אוקיי? ואומר לנו הכל. אז אם אנחנו יודעים להבין את השפה של האור, 70% של הטיפולים אנחנו מצליחים, וחשוב להבין את זה. ובנות, מחלות משפיעים על האור שלנו בגדול. אם זה אקנה, פיגמנטציה, אור רגיש או אנטי אייג'ינג. משם מתחיל הכל, ואנחנו צריכים להבין מה קורה כדי לדעת איזה כיוון של טיפול אנחנו צריכים לקחת. יאללה. אוקיי? אנחנו מוניקה, ממשיכים. כשאומרים כן. לך אני לא יכולה לוותר על השמש. אם לא יכולים לבטל על השמש, אז אני לא עושה לה טיפול. מאוד פשוט. אם יש משהו שלמדתי ב30 שנה קריירה שלי, שבסוף אם משהו לא טוב, אני אשמה. אני אשמה בגלל שאני הסכמתי לעשות טיפול, אפילו שהיא אמרה שהיא הולכת לשמש. אני אשמה אם אני הסכמתי לעשות לה סדרה של טיפולים או להתחיל טיפול, ואפילו שהיא אמרה לי שהיא לא מוכנה לקנות חומרים.
אני אשמה על הכל, תמיד. זה אחריות שלי. אני האישה מקצוע. אף אחד להגיד לי מה צריך לעשות. אני אומר ללקוחה מה היא צריכה ואיך. כמו שאנחנו ואם היא הולכים לא לרופא מסכימה, ואנחנו לא אומרים לו, תן לי איקס אנטיביוטיקה. הוא ייתן לי, כי הוא איש המקצוע. אני לא אגיד לרופא, יש לי אנטיביוטיקה אחר, אולי לא. אני הולכת וקונה את האנטיביוטיקה, אוקיי? אותו דבר, הם צריכים להבין שאנחנו אנשים מקצועיים, שיודעים מה אנחנו עושים, ושיש סיבה, זה לא סתם למכור, אני נגד למכור סתם, אבל יש דברים שאני לא מבטלת, אוקיי? אחד, זה שהם תקנו חומרים, כמו שאני צריכה, כדי שתראו תוצאות בפיגמנטציה, וגם באקנה. על זה אני לא מבטלת. ואם לא, יש בשוק 2,000 או כמה קוסמטיקאיות שיכולים לעשות מה שהן רוצות. בזה אני מאוד קשה. לא מתחילה טיפול, כי אם לא, אני אשמה. אותו דבר שאומרים לי, יש לי קרם הגנה. בדיוק. אז אני רוצה לדעת איזה קרם הגנה. הקרם הגנה שלכם מטפל גם בפס השומני של העור, גם בפס המימי של העור. הקרם הגנה שלכם מטפל בקרינה של המקשף של העור כחול. מה קורה עם הנסקי סביבתיים? הם לא יודעים אפילו. הקרם שלהם יש מולקולה של דיוקסיד גדולה מספיק כדי לא להחדיר אל העור. אתמול לקוחה הגיעה עם אבקה. אבקה. היא אומרת לי, הבת שלי קנתה לי ואני רוצה לדעת אם אני יכולה להשתמש בהם. אנחנו מסתכלים, אפילו זה לא, יעל, את בדקת טוב טוב את העניינים. כן, קודם כל אני נגד אבקה, אוקיי? בדיוק. אני נגד אבקה. הנוכחות האלה של לשים מעל האיפור עושה לי בלגן, כי קודם כל זה דיוקסידו דה טיטניום, שאם אנחנו מעבירים על העור, נכנסת דרך תעלה הנשימה של שלנו, הנשימה ישירות ישר לריאות. לריאות. ואם אנחנו משתמשים את זה כל הזמן, ובדרך כלל שמים את זה באוטו, אז יש בעיה עם זה. חוץ מזה, אני לא יודעת אם מכסה כל הפנים, או כל הדיוקסיד הולך למקום אחד, וכל היתר נשאר בלי הגנה. אז אני על זה לא בונה כלום, ולא מסכימה. אבל חוץ מזה, יעל, מה היה כתוב שם? שזה לא היה כתוב, הגנה. היה כתוב ככה, היה כתוב הגנה UVA, UVB, וזהו, א', זאת אומרת שאינפרדום לא היה, אור כחול לא היה, וזיהום אוויר לא היה. ואחר כך סיבבתי את הקופסה, קופסה קטנה כזאת, ואותיות קטנות, היה כתוב שלא נבדק הגנה ממשית על קרינה UVA ו-UVB. זה מה שהיה כתוב. אני הייתי בהלם. באמת הייתי בהלם. זאת הייתה חברה ידועה מאוד. אני כמובן לא אגיד שמות והכל, אבל הסברנו ללקוח, על הלקוחה אמרה, אבל איך יכול להיות? איך יכול להיות שכתוב מצד אחד שיש הגנה, מצד שני זה לא נבדק, וגם באינגרדיאנט הטיטניום דיוקסי היה משוחרר, לא מקופסל. יש הרבה דברים שמשפיעים, אולי אנחנו צריכים לעשות זום באמת על קרם הגנה, כי יש הרבה פרמטרים שאנחנו כאנשי מקצוע, שאנחנו קונים מהספק, אנחנו צריכים לדעת לקרוא, ואנחנו גם צריכים לדעת שלקוח שלנו מגיע עם חומרים מהבית,
ומוצר כל כך בסיסי אבל כל כך חשוב כמו קרם הגנה, אנחנו צריכים לדעת בדיוק מה יש, ואם זה טוב ללקוח שלנו או לא טוב ללקוח שלנו, אם מכסה את הכל או לא מכסה את הכל, אם זה מוצר מדף בכלל אין מה לדבר, נגד כאילו לגמרי, מישהו שבא עם חומר מדף מהפארמים, בכלל, כאילו שלא ידברו איתנו. אז אם אין להם קרם הגנה כמו שצריך, אנחנו צריכים לתת לה משהו שבאמת יגן עליה, כי זה חלק מאוד מאוד משמעותי בתהליך של הפיגמנטציה בהגנה, כדי אם אנחנו עושים טיפול ואנחנו משפרים את המצב של הפיגמנטציה, שיהיה משהו שמספיק מגן עליו כדי שלא יגרום עוד פעם לפיגמנטציה. יאללה, עשיתי טיפולים קודמים וזה חזר. מוניקה? אני לא יודעת מה קרה פה, רגע. אני לא מבינה את המקשה. טוב, לא חשוב, אני אדבר. עשיתי טיפול, כן. וזה אומרים, חזר לפיגמנטציה. אנחנו לא יודעים מה עשו. אז עשיתי, בסדר, חזר. את יכולה להסביר לי מה עשית? איזה חומר השתמשו? מה ההוראות נתנו לך? אין לנו את ה... זה משהו שקורה, שעשיתי הכל, ניסיתי הכל. אבל בטוח שלנו לא ניסה. כי אם היה מנסה את זה, היה תוצאות. וזה אנחנו רואים יומיומי. אז אם ניסית ועדיין ממשיכה את הבעיה, יכול להיות שלא טיפלו, כמו שאנחנו דיברנו היום, על כל השכבות של האפידרמיס, וזה הדבר הכי חשוב. לטפל במלנין, אוקיי? ולטפל בתהליך של המלנוכנסיס. זה שני דברים, טיפול ביתי שמטפלת וממשיכה עם התהליך שאנחנו מתחילים בטיפול במכון, ואנחנו לא יודעים בדיוק מה הם עשו, אוקיי? אז זה אחד מהדברים שאנחנו צריכים להסביר לקוחה. מישהי כותבת, לקוחה הייתה אצלי, עשתה קוסמלן, שילמה 6,000 ש"ח והכל חזר. כן, בגדול. נכון? חזר או יותר חזק, נכון? קודם כל קוסמלן, אני לא יודעת על איזה קוסמלן את מדברת, אבל בהתחלה היה הידרוקינון. והידרוקינון, אנחנו יודעים שיש בעיה. היום אנחנו יודעים שהידרוקינון שמשתמשים הרבה זמן, גם כן הכתם מתחיל להיות יותר חזק. מוניקה? כן. אני אציין משהו, היא עשתה, אני פשוט לא, כנראה לא רשמתי שם ברור, היא עשתה את זה אצל קוסמטיקאית אחרת, היא הגיעה אליי ממש מיואשת ומאוכזבת, שהיא שילמה המון כסף, וזה לא עבד, זאת אומרת, הייתה תוצאה ממש קצרה והכל חזר. אני לא יודעת מה היה שם, אני לא מכירה גם את הקוסמלן, ראיתי את זה בעבר, אבל ייתכן והיא לא המשיכה בבית עם הטיפול. גם יכול להיות. את מבינה, זה מה שאני חושבת. קוסמלן בהתחלה היה הידרוקינון, היה בעיה עם זה, כי אנשים השתמשו את הקרם בבית כמעט שנה, הידרוקינון אפשר להשתמש רק חודשיים, אם לא הפעולה זה הפוכה, זה דבר אחד. דבר שני, מכרו כטיפול אחד ולא הבינו שצריך גם שיקום העור. חשבו גם כן שכמה שיותר קילוף יותר טוב, וזה טעות גדול. אתם רואים שאנחנו לא מדברים על קילוף גדול, על קילוף חזק, אנחנו מדברים על קילוף עדין. בכל החומרים שאנחנו מביאים לכם, כל התהליך אתם תראו שיש גם לחות, כי בלי מים שום דבר עובד, וזה משהו חשוב, ובגלל זה בטיפולים שלנו
לא רק רואים העברה של הכתמים, גם רואים שינוי משמעותי ברקמה של העור, כי אנחנו עובדים על תהליך ביולוגי של העור עם כל החומרים, שצריך להסביר לקוחה, הבעיה שמוכרים טיפול קוסמלן או איזה טיפול, לא חשוב, 6,000 ש"ח, אנשים חושבים שעושים טיפול אחד, ונגמר הסיפור, זהו, נגמר. שילמו, הם רוצים הכל פיקס. יכול להיות שהיה לו פיקס, אבל הכל חזר, למה? כי לא הסבירה לה. זה כמו שעושים בזמנו, היו עושים, כשאני הגעתי לארץ, היו עושים פילינג עמוק, הרופאים. קילוף קטלנית. אם אתם זוכרים את זה, אני הגעתי לארץ והייתי בהלם שנותנים לאנשים לעשות בצורה ככה כל כך קל פילינג עמוק. מה קרה אחר כך? אתם רואים הרבה רופאים שעושים פילינג עמוק? כי ראו שכל פעם שאנחנו שמים את האור שלנו במצוקה, זה בומרנג. זה בומרנג, כי אנשים לא מבינים שאחרי זה הטיפול והטיפוח צריך להיות מאוד מדויק, ואי אפשר להפסיק. אז זה מה שקרה, ואם יש לך לקוחה שקיבלה קוסמלן, את צריכה לשאול אותה איך המשיכה את הטיפול. בסדר. היא לא עשתה, לדעתי לא עשתה בבית, היא לא המשיכה אחר כך, כי כששאלתי אותה היא קצת התחמקה ולא ענתה ממש לעניין. אמרתי לה, את לא המשכת, זאת אומרת, את לא עשית בבית את מה שנתנו לך? כי זה המנטליות. המנטליות זה, כן. שילמתי 6,000 ש"ח. כן, אבל זה בדיוק, היא זרקה לי את זה, את יודעת, כאילו היא איבדה אמון כבר, זאת אומרת, כבר היא לא יודעת איך לעשות, ואיך להמשיך, ומה לעשות, ורוצה אוקיי, לטפל. אז את וחוששת. צריכה להסביר לך מה זה פיגמנטציה, אוקיי? את צריכה לעשות לה אנמנזה נכונה, לראות איפה המקור של הבעיה, ולהגיד לה, טוב, תקשיב, אנחנו נתחיל טיפול כזה, כזה, כזה. את צריכה להבין שאני לבד לא יכולה, כי היום אני נותנת לך, אני עושה פילינג, כדי לאזן את התהליך של המלנוסיטים שלך, אבל את הולכת הביתה, את עם כל הסטרס, עם כל הבלגן, הורמונים, אז כל הפעולה הזאת, אם את לא ממשיכה עם חומרים שמאזן את זה בבית, כשאת חוזרת, אין התקדמות. לא רק אין התקדמות, יהיה רגרסיה. תחשבו, היא היא צריכה צריכה להבין. להבין, סליחה מוניקה, היא צריכה להבין שאצלכם היא נמצאת פעם בשבוע, פעם בחודש, פעם בשבועיים, אבל הטיפול היומיומי זה הטיפול הגדול, כי אצלנו היא פעם אז היא צריכה התחזוקה. כאילו לתמוך, היא צריכה להמשיך בטיפול שתומך ומלווה את הטיפול שלנו. אבל אילנית, נכון? כן, כן. זה קורה בכל הטיפולים. בואי נגיד אקנה. זה משהו שאנחנו רואים, נכון? בדרך כלל הסיבה של אקנה זה בעיה הורמונלית. בדרך כלל, הרוב מתחיל מבעיה הורמונלית. זה משהו שאנחנו, רק אם אתם נותנים תוספי מזון שמטפל בזה, בטיפול רגיל, אנחנו לא נוגעים בהורמונים. אז אם הם לא רוצים לקחת חומרים, כי יש את החומר של סופר פארם, את הקניל, או לא יודעת מה, שמשתמשים הרבה, איך את יכולה להתקדם עם הטיפול? מה, את אומרת להורמונים, שבוע שהיא לא באה, שבועיים, אל תעבדו. בבקשה. לא, אני לא רוצה קורטיסול כדי שלא יהיה סטרס, אני לא רוצה שום דבר. לא, נכון? הם צריכים להבין. טיפול ביתי זה כל כך חשוב כמו שהיא תבוא פעם בחודש או פעם בשבוע. ואם היא לא מוכנה לעשות את זה,
למה אנחנו עובדים? בשביל מה? אני רוצה תוצאות, אני רוצה שלקוחה תרימי טלפון ותגיד לי, וואו, האור שלה נפלא, הילד יש שינוי מדהים. זה מה שאני מצפה, ובשביל זה אני עובדת. זה לא עניין של רק לקחת כסף ולא אכפת לי. ככה לא עשיתי את השם שלי. אז אם אכפת לי, אני צריכה להסביר לה מה קורה אם הם לא ממשיכים בבית. ולקוחה הזאת שהיא עשתה והיא חשבה שהיא שילמה 6,000 ש"ח ונגמר הסיפור, את צריכה להגיד לה לא, הסיפור רק מתחיל. וזה הטעות לפעמים בשיווק. נכון. יש לכם עוד התמודדות שאתם הייתם רוצים אחד או שתיים ככה לפני שאנחנו אוטוטו מסיימים? יש לי עוד שאלה אחת אם אפשר. כן. אם יש לקוחה שהיא בסטרס מתמשך, מצב נפשי, היא נוטלת גם כדורים, והיא כל הזמן בלחץ. זאת אומרת, איך אפשר להתחייב? אפשר לקחת אחת כזאת, להכניס אותה לטיפול כזה? לטפל לה בפיגמנטציה? שאת יודעת שהאורח חיים שלה, יש איתה בעיה, מבינה? זאת אומרת, אני מודעת את הסיפור שלה. אוקיי. החשש הוא לקחת אותה ולטפל בה, והטיפול לא יגיב טוב בגלל המצב המתמשך שלה. לא, הטיפול יגיב טוב. אנחנו צריכים להתאים את הטיפול עליה, אוקיי? ואני אעזור לך בזה. מה שכן את צריכה להסביר. המצב זה ככה, את בסטרס, יש לנו בגוף שלך שמייצר את זה, מה שאני רוצה, השלב הראשון, לעצור את התהליך כדי לא יהיה יותר גרוע. זה כמו שאני אומרת בעניין של השיער, שיש נשירה שיער. השלב הראשון, לעצור את הנשירה. לא לצמוח את שיער, לעצור את הנשירה. ברגע שאני עוצרת את הנשירה, מחזק את השיער, את כבר תראי תוצאות. לא הסופיות, כי אני רוצה שתצמח. אבל כן, אילנית, את יכולה לעזור לה בגדול. כי אם את משאירה את הלקוחה בלי עזרה, מה יהיה עוד כמה שנים? אז היום אני יכולה להגיד לה, תקשיבי, בלי ציפיות, אנחנו מתחילים עבודה, מתחילים תהליך, קודם כל, לעצור את התהליך של יצור מלנין. יצור מלנין. אוקיי? לא יהיה הבנה. אבל את יודעת שהתחלת לעבוד כדי שהכתם לא יהיה יותר ויותר כתמים. הבנתי. אוקיי, תודה. אין בדמה. עוד מישהו שיש לו איזה התמודדות, איזה משהו שאתם לא יודעים איך לדבר עם הלקוח, או משהו שפגשתם במהלך הטיפולים, המפגשים? לא, אוקיי. אז אנחנו סיימנו, יש לנו קורס של 8 מפגשים של אבחון האור. זה קורס שהמטרה זה להעניק לכם כלים כדי להתמודד עם כל המחלות עור, עם כל הפתולוגיות בעור שאנחנו נפגשים, להיות בטוחים במה שאנחנו עושים, ללמוד על כל הטכניקות, על כל הטכנולוגיות, איך לבנות פרוטוקולים באופן אישי ללקוח, מה זה חומר גלם, איזה חומרי גלם יש לנו בידיים שלנו, שיטות שונות של טיפול, שיטות חדשות, כל מה שאתם צריכים כדי להיות מקצועיות ומאסטרים בהבנת האור. האור שלנו מדבר, האור שלנו קשור למה שיש בפנים, ואנחנו צריכים לטפל לפי מה שיש בפנים ולא מה שאנחנו רואים מבחוץ. אז זה קורס שמוניקה מעבירה, זה 8 מפגשים פעם בשבוע, כל פעם 4 שעות, זה מתחיל ב-28 לאוקטובר, קבוצות קטנות, המחיר שלו הוא 7,500, ומי שהשתתף היום ורק כאילו אלו שהיו היום, יש להם הטבה עד 10 לספטמבר של 10% הנחה,
אז מי שרוצה להתחיל להשתתף, לקבל יותר פרטים, דברו איתי. וזהו, אני מפסיקה עכשיו. אני רוצה קודם כל לשמוע מכם איך היה, איזה עוד נושאים אתם מעוניינים שאנחנו נמשיך עם הזומים. אנחנו מאוד מאוד אוהבים לעשות את הזומים האלו כדי לתת לכם כלים מקצועיים כדי להתפתח ולהמשיך במקצוע מהממת הזאת של קוסמטיקאיות, של אנחנו יכולים לעזור ללקוחות שלנו. אז אני פה, אתם יכולים לפתוח מצלמות, ואם מישהו יש לו מה לדבר, ואם לא, אנחנו מסיימים פה. אני לא רואה את כולכם, אבל מי שרוצה שיפתח יש לנו איזה וואטסאפ. כל טיפול בלי התמדה לא נשאר וזה חוזר. נכון, נכון, צריך להתמיד, צריך להיות... חוזר בגלל שהאור שלנו זה משהו דינמי ולא מאוזן. שיש כמה דברים שמשפיעים עליה, וזה גם משהו שאנחנו צריכים להסביר. אין לצמיתות, אוקיי? אנחנו צריכים תמיד להיות עם טיפוח בבית, לבוא למכון, לעשות טיפול שמשמר את התוצאות, כי כמו שאמרתי קודם, האור שלנו זה דינמי. כן, אילנית. אני מקשיבה. אוקיי. אני מקשיבה. אז נכון, לא יודעת מי כתבה את זה, אבל כן נכון. בלי התמדה, שום דבר. כל החיים זה ככה. טוב, בנות, אז אני מקווה לראות אתכם שבוע הבא.